Good morning, everyone. Boker Tov. Boker Tov, good morning. This is a scanner. This scanner סורק את הראש, את הלסת, על חיים. Define, מתחזק, לא בצלעות, איברים פנימיות, לא עידן תיין לתוך האדמה. Scan your body upside down. Scan your body from up to down. Rise with an inhale, sink with an exhale. Oh.
ביי. So much fun to see גלית. גלית, איזה כיף לראות אותך. כל פעם שאת כנראה נושמת, אז הזום לוקח את התמונה אליו, ואז אנחנו לא לבד כאן בחדר. אולי צריך בכלל להשאיר לכולכם מיקרופונים פתוחים. תשמיעו קולות, תשמיעו קולות, כנראה שזה לא במיוטון. להעביר משקל מרגל לרגל. Shift your body weight from one foot to the next. Soften your body. Soft and relax. Lengthen your breath. נשימה ארוכה וחלקה. Control your mind to be here and now. מה עושים עם המחשבות שקופצות? מושיבים אותם על איזושהי הפסקונת בדרך. Look